תנאי שהוכיח עצמו כבסיס וזרז לגאולה. נלמד בפרשה שלנו. התורה מלמדת שמשה לקח עמו את עצמות יוסף כשיצאנו ממצרים. למה? כי יוסף השביע את בני ישראל על כך שנאמר, והעליתם את עצמותיי מזה איתכם. שתי שאלות נשאלות כרגע. קודם כל, מדוע יוסף השביע את כלל ישראל, בני ישראל, ולא רק את בניו, אפרים ומנשה? ושאלה נוספת, מה הקטע במילה מזה? תגיד, תעלו את עצמותיי איתכם, מזה, מה הקטע? בעזרת השם נסביר על ידי רעיון שהובא בספר שרתי. אסתר שאלה במגילה, לדעת על מה זה ועל מה זה. כלומר, ידע שבזמן שיצר הרע מגיע לקטרג על כלל ישראל, יש בעדו שני חטאים בהם הוא יכול לפתוח את הבעיה. האחד הוא חטא העגל, שהתחיל במילה זה, שנאמר כי זה משה, וכן בנחמיה, אף כי עשו להם עגל מסכה, ויאמרו זה אלוהיך ישראל. והשני הוא חטא מכירת יוסף, שגם בו נאמר זה, נאמר בבראשית, הנה בעל החלומות הלזה בא. וכך גם אמר המלאך ליוסף על האחים, נשאו מזה. אז מה הקטע פה עם המזה הזה? אסתר רצתה לדעת בדיוק על איזה חטא הגיעה הגזרה בזמנה. וכאשר היא ראתה שמרדכי קרא את בגדה ולבש שק, היא הבינה מיד שהחטא אינו חטא העגל, אלא חטא מכירת יוסף, זה השורש. שם יעקב אבינו קרא את בגדיו ולבש שק כשהוא ראה את כותונת הפסים מגואלת בדם. וזה שאמר האור החיים הקדוש, שיוסף אמר לאחיו, והעליתם את עצמותיי מזה איתכם, דגש, מזה איתכם, שהפירוט שנגרם במכירת יוסף יתוקן באחדות שכלל ישראל יעלו את עצמות יוסף, ולכן יוסף ציווה זאת לכלל ישראל, לא רק לבניו. ולכן גם אסתר אמרה, צומו כל עם ישראל יחדיו, איתי גם אני, אחדות. ובטח קל וחומר בתקופה שלנו, שיצר הרע מנסה לפלג ולהכניס מחלוקות בינינו לבין עצמנו ולא באומות כנגדנו, עלינו להתחזק ולהתאחד, ורק כך נזכה להתגבר על כל אויבינו מבחוץ ומבפנים, שהם יעלמו כי יש אחדות. וחייבים לחזק את האהבה בכל עם ישראל, ומיד גם האהבה בין עם ישראל לאבינו שבשמיים תתגבר ברגע אחד, וכך גם הגאולה תגיע במהרה. נחת רוח כלל ישראל, תשחררו לרגע מהשטויות, תבינו שהכל שטויות חוץ מיראת שמיים ובורא עולם. נחת רוח כלל ישראל.